יש משהו נוסף שכדאי לשמוע ממך? אני מה זה שמחה בשבילך שאתה מרכיב. ואני אומרת לך, היום במבט של אימא, אם היה לי ילד כזה, שהיה עובר את כל מה שאני עברתי, אמא לי ואבא לי, אנחנו לא צריכים לעבור את זה. יש לנו טכנולוגיה שנועדה לעזור לנו. והלוואי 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 ותמצא את הדרכים להשתמש בזה. לדעתי אם יהיה לך בלוטוס זה ממש יצ'פר אותך ויהיה לך חשק להשתמש בהם יותר. כי זה מצבים ממש ממש לא נעימים, מה שנוצר לנו כשאנחנו לא שומעים. וגם המאמץ שזה לוקח מאיתנו. בא לי שהמאמץ הזה ילך לך על דברים משמחים, ולא על... דיברו עליי, לא דיברו עליי, מה אמרו לי? להגיד שוב לא הבנתי, לא נעים לי כבר להגיד. אני ממש ממש רוצה לעודד אותך, שתלך עם זה כמה שיותר. מגיע לך את החופש, וכמו שאתה הולך עם משקפה, אתה גם הולך ממש להשמיע, זה משהו טכני. אבל הייתי יכולה לתת לך את המתנה הזאת, את ההבנה הזאת. אני יכולה לשבת עם אנשים, כשהיה לי את הבטריות, הייתי יכולה לשבת בישיבה. עבדתי בבית ספר, הייתי יועצת, עם מנהלים וזה, והייתי מורה את המכשיר שמיעה, מחליפה שנייה בטריה, מחזירה. זה טכני, זה היה כמו שנייה להוריד את המשקפה ולנקות אותו ולהחזיר. ובתור ילדה לא היה לי את המקום הזה בלב, אז אני שמחה שיש לך את זה, ואני מעודדת אותך להיות עם זה כמה שיותר. וואו, תודה רבה, מיכל. אתה רוצה איזה כיף שהכרנו. אנחנו שכנים.